هذا لا ما فرطه لا ما فرطه لا ما فرطه Thank you.
מבוגרים שותים, באמת, משהו בוער, משהו עם אש. לא ראיתם סרטים כאלה שמגישים לו משהו עם אש, והוא כזה, תנקס ג'וני, אפשר משהו עם אש בבקשה? משהו... תחפו את הלהקה. וויסקי, לא יודע. אפשר לקחת את הבריזר? כן, בטח. מגניב. יש לי כאילו, התחילה להידלק את חניכה. אני לא יודעת. חניכה! מה שאתם רוצים. אוקיי, אם אנחנו במרתון רפואה, הייתי גם אתמול וגם שלשום אצל רופא שיניים, וכל מה שהיה להגיד לי זה שאני פשוט לא דואגת טוב לשיניים שלי, וזה היה ממש מעליב. כאילו, וקיבלתי את מה שהוא אמר, אחר כך ממש קל להלחיץ אותי, אחר כך הלכתי, כאילו, אחרי היום הראשון ש... כאילו, יום אחד אני... ממש כאבו לי השיניים, והלכתי לרופא שיניים, ואז הוא אמר לי שאני פשוט לא... אין לי היגיינה טובה, אמרתי, אין בעיה, ואז הלכתי לסופר פארם, וקניתי מברשת שיניים חשמלית, במייל פה, וכאילו, לא שלא היה לי מברשת שיניים לפני זה, אבל... ולא שאני מצחצח שיניים, וזהו, ואז התעוררתי בלילה מכאבים, יום אחרי זה הלכתי אליו שוב ואמרתי לו, תשמע, אני מקבלת את מה שאתה אומר, כי אתה רופא שיניים ואני לא רופאת שיניים, אבל ממש כואב לי, ואז הוא הביא לי אנטיביוטיקה, ואז אתמול התחלתי לקחת, והיום כאבה לי הבטן, ואמא שלי אמרה לי, את כנראה אלרגית לאנטיביוטיקה. אז אני באיזושהי תחושה כללית שכולם באיזשהו קנוניה להרוג אותי. כן! כמה דם
טוב, השירה, אפשר אולי קצת להגביר את סתיו או במוניטורים או בכלל? באיזה מובן, בטופים? את השירה. השירה. סתיו שירה. סתיו מיקרופון, אחד שירה. אני סתיו מיקרופון, שירה. זאת פלג, תודה שבאתם. תודה על הופעת כפה אחת. וואו, שם השיר הכי טוב. שם השיר הכי טוב. לא, אבל באמת נשמע, הכל נשמע טוב, כולם. כולם יושבים בצורת חץ, מעניין. מה זה אומר בעצם? הם אחים בצדדים כאילו לפני בין ה... כן, אתם מפחדים ממשהו? כן, יש... כולם רואים שאתם פה, אתם יכולים גם לעמוד באמצע. כן, איפה שאתם רוצים, כל אחד יכול להיות. אם אתם רוצים להיות איפה שאתם, אז אתם במקום... לא, אבל אם אתם מובכים עצמכם, וגם כשאתם חוזרים הביתה, אתם במקום לישון במיטה, אתם משכבים בפינה, מתחת לשידה, סבבה. אבל כולם רואים שאתם פה, אז פשוט עדיף שתהיו באמצע. אתם אחר כך חוזרים הביתה ושונאים את עצמכם, את האישה שלכם, או כאילו, הבעל שלכם. תוציאו את זה פה, אל תוציאו את זה בבית, עזבו לכם. אלימות רק מובילה לאלימות. קדחה! לדוגמה, כשהיא הורגת אותי
בראש שלי, אבל זה שם לא ממש טוב בשבילך. ואני אומרת את זה עכשיו. אוקיי. אז מה נשאר בספר שירה, אני אומר. בספר שירה? לא, את לא רוצה את שירה? התיק שלי פשוט לא... התיק שלה לא. איזה שיר? כמה הבא נעשה סטטיסט עם הכולם, מה זה יותר קל? הכל מהר? הכל מרגיש לכם מהר קצת, או איך אתם? מה קורה את עושה היום? השיר הבא קוראים בום לדיכאון, ונראה לי שאם צריך אז הוא יכול לעמוד כשיר סלואו. Nissa ba'avir ve'me'avir.